Many cherry scrubs are selected from natural plants, okay. natural animals, natural minerals. Animals? Yes, animals. So tall. זה בית חולים לרפואה סינית, ממש בית חולים שלם, דיקור, שיאצו, לא מחלקה אחת, לא מרפאות חוץ, בית חולים. Most of the people, when they feel sick, do they go to this kind of hospitals? Most of Chinese people would choose the traditional Chinese medicine to treat their diseases. מדובר ברופא אמיתי, חברים, אפשר להירגע, זה רופא אמיתי שעושה גם טיפולים עם עשבים. זה טוב. טיפולים ברפואה סינית מסורתית הופכים ליותר ויותר נפוצים בישראל. נכון להיום יש 930 מטפלים מוסמכים שמעניקים למאות אלפי ישראלים בשנה טיפולים מסורתיים שונים. In China, Chinese hospital, acupuncture, massage and rehabilitation always linked together in your department. הטיפולים הכי מבוקשים בארץ הם דיקור, רפלקסולוגיה, שיאצו וטווינה. אני חייבת לציין שלגבי הריח זה נראה כמו בית חולים, אבל אין את הריח שאנחנו רגילים להריח בבית חולים של חומרי חיטוי וחומרי ניקוי וזה. פשוט ריח כמו פרקט ואוכל. This patient is... Okay. Just passing. Uh-huh. So, yesterday I gave him a treatment. שלא יספרו לי שזה לא כואב, למה כל אחד שהוא דוחף לו מחט מתחיל לעשות כאלה. Are you in pain? No. Without pain. Here in the acupuncture, there's no pain. Maybe we will feel the swollen. Do you have a touch up? Move it out or no like this okay slowly okay madam pochad אנחנו עושים עליו ניסויים okay אנחנו נמצאים כרגע בבית חולים לרפואה סינית בצ'ינגדו על המיטה שוכב בן אדם שאני בעצמי כרגע דיכרתי רק אציין שלא שטפתי ידיים לפני כן אמשיך לעדכן. עילת המפתח ברפואה הסינית המסורתית היא הרמוניה. האדם הוא מכלול שלם ובלתי נפרד מהטבע. It looks like the feet is connected all the way ahead. Yes, yes. The foot meridians is very long. But hand meridians a little short. Yes. If we have a headache, we can choose some point on our feet. Because they are belong to one meridian. תסמינים מסוימים שהתלונן עליהם המטופל לאו דווקא יעידו על כשל באיבר ספציפי, אלא למשל על הפרה של האיזון האנרגטי. This is electric acupuncture. Yes. For it can keep the stimulation on the points. Many kinds of diseases we can use this machine. Painful diseases, stroke, and constipation, and the diarrhea. But also of this, we can use this machine. For diarrhea? Yes, diarrhea. אני לא יודעת אם זה במקום, אבל יש את הטכניקה של לסובב את המחט בתוך האור, זה מגביר את הזרימה של הדם. אז זאת אומרת שזה גם עוד איזה כלי להגביר את הזרימה. לי זה נשמע לא אחרי, אבל... אז עכשיו אנחנו הולכים למחלקת אור. התרופות המסורתיות הן בדרך כלל שילוב של עשרות מרכיבים שנועדו לטפל במנגנונים שונים שאי אפשר לצמצם לגורם אחד. Oh, it's hot here. Yes, it's hot here. Oh. This patient, of this neurodermatitis. But she doesn't stab the needle, she only touches. Only touch. Okay. זה טיפול בעצם בפיצה בגרות. המטופל, שכנראה היה מאובחן כחולה סוכרת על ידי רופא מערבי, יקבל ברפואה המסורתית טיפול שיכלול דיקור וגם שריפת סבי טיבול ליד האור שלו. ימליצו לו לצרוך הרבה תה, תרד, סלרי, פולי סויה, ולהימנע ממאכלים חמים. Smells like tea and mushrooms. Many Chinese herbs are selected from natural plants, okay. natural animals, natural minerals. Animals? Yes, animals. What animals? In the ancient times, we use the bone of tiger. Bone of the tiger? Yes, ancient times. Wow. Okay, turtle? A turtle, oh my god. This is shell of the... Yes, shell of the turtle. Shell of the turtle. What does it treat? Maybe some people, maybe have cancer. We can use this. For, to relieve the pain? Promote, to remove... The tumor?
the tumor. השימוש בבעלי חיים, כולל כאלה הנמצאים בסכנת הכחדה, זוכה ללא מעט ביקורת אפילו בתוך סין. ואף שבשנים האחרונות יותר ויותר מטפלים עוברים לתחליפים, הרוב מתקשים עדיין לוותר על המסורת. אבל האם הרפואה הסינית בכלל אפקטיבית, או שמדובר באפקט פלצבו? נכון שאין הוכחות לקיומן של אנרגיה צ'י או מרידיאנים, מצד שני, זאת טו יו יו, כימאית באקדמיה לרפואה סינית בבייג'ין. טו גילתה שצמח הלענה המתוקה שבו משתמשים ברפואה סינית מעכב את התפתחות טפילי המלאריה, והיא גם זכתה על כך בפרס נובל לפיזיולוגיה ורפואה. It's not painful, but it's really sensitive. Maybe a little less. Okay. Oh my God. The difference between Chinese massage, we call it Tui La, right? Uh-huh. Between the Western massage, the difference is Dr. Su uses his head on the points, like this. On the points, okay. On the meridians, okay? Not on the muscle. שכחתי מהחיידקים שמקיפים אותי פה. למה נעים לי? ואני מאמינה לרופא הזה. לקח לו 5 שניות לשים את האצבע על הנקודה הכואבת, והוא מעשה אותה כרגע, וכואב לי. אבל הוא במקום הנכון. ב-2014 התכנסו בבייג'ין נציגים בכירים של הרפואה הסינית ממדינות אסיה כדי לסדר אלפי שנים של רפואה סינית לתוך מערכת סיווג אחת מסודרת. הם העלו נושאים שיש אליהם חילוקי דעות, כמו למשל מה המיקומים המדויקים שצריך לבצע בהם דיקור. בשנה הבאה ארגון הבריאות העולמי יכלול בפעם הראשונה פרטים על טיפולים מסורתיים ב-ICD, מסמך התקינה הרשמי שלו, שזה בגדול אחד המסמכים הרפואיים הכי חשובים שיש. הוא משפיע על הדרך בה רופאים מבצעים הבחנות ואפילו על מדיניות הכיסוי של ביטוחים רפואיים. אז אולי בכל זאת מיליארד סינים לא טועים? No, I think you're exciting. Oh, this is an excitement.